יחד עם רחלי ויגוצ'יק, שהייתה בעמדת הפרשנות בטלוויזיה, מתעמלת שהשתתפה גם היא בבייג'ין, והגיעה עם הקבוצתי למקום החמישי. את ההופעה הן רוצות להקדיש לגלעד שליט, שחגג לא מזמן את יום הולדתו, ואנחנו כולם מקווים, מתפללים, שבגרנדפרי הבא של חולון הוא יהיה כאן איתנו, אמן. אירה ורחל. אנחנו עם המתאמנת הבאה מרוסיה.